אהלן יוסף. זה יוסף או זה זה? זה ז'וזף. כן, אתה נסעת. עכשיו אין סיכוי לקבל מצגת. אופס, נעזור ההורה, כי יעשה תרגום. אהלן יוסף. זה יוסף או זה זה? זה ז'וזף. כן, אתה נסעת. עכשיו אין סיכוי לקבל מצגת. טוב, בגלל שאכפת לנו ממך. החלטנו לעשות מצגת בגרסה מקוצרת. שנה, לא יאמן. אם נסתכל על האנרגיה והשמחה, היינו אומרים שאתה בן 49. טוב, 39. רצינו להודות על כל השנים של חברות, הרגעים שעברנו יחד, על הטיולים שהיו ועוד יהיו, ובעיקר על הנעימות שבלחיות בקרבתכם. מזל טוב! יום פליז אנו נובו פארה טודוס! שהשנים יעברו, וכן בשמחה ובאושר.